היי, מה אתם עושים כאן? אני נמצא כאן ואני מחכה פשוט שאתם תגיעו, אז אם הגעתם, אני לא שמתי לב, לא משנה. אנחנו פה ואנחנו נמצאים ב-Need for Speed פורסות, כי ממש אהבתם את הסרטון הקודם שעשיתי על המשחק הזה, אז החלטתי לעשות עוד אחד, ואת האמת שאין לי מושג מה לעשות, אז אנחנו פשוט נבחר מסלול רנדומלי ופשוט נעשה אותו, כי לא תכננתי משהו מיוחד לעשות בסרטון הזה, אז פשוט נעשה מה שיהיה. יש פה מכוניות מעניינות, יש פה הרבה מכוניות סופר. אוקיי. אני שמתי את העיניים שלי על ה-V12 Vantage, על האסטון מרטין, אפילו שהיא מייצה יחסית לאט, מ-0 ל-100 ב-4.20. Smoke weed every day. מ-0 ל-100 ב-4.20 אני לוקח בדוק. יאללה, מסלול סטנדרטי, מי שמגיע מקום ראשון הוא המנצח מן הסתם. יום שקט במדבר. אנחנו מתחילים בסוף, אנחנו מקום אחרון. יש פה עוד אסטון מרטין. ונעיף אותה. בוא נעיף אותה. אני לא רוצה אותך. יש מקום פה רק לאסטון מרטין אחת. לך מכאן מרטין. אני נלחם על המקום האחרון. זה עצוב. אני חייב להגיד, האנדלינג שלה ממש ממש טוב. נייס, היא פונה ממש טוב, אני ממש אוהב את האנדלינג שלה. אנחנו נמצאים על החלק הישר והארוך הזה. אנחנו פשוט נתקרב אליהן, ננצל את המהירות שיש לנו, נעקוף את הניסן הזאת, להתראות. יש פה פורש 918, נעבור גם אותה. מקום חמישי כרגע, אנחנו מתקדמים לאט לאט לעבר המקום הראשון. יש פה טורנדו! תראו מה קרה לרכב שלנו. What a mess. אוי, לא, עקפו אותנו, אני במקום שישי. אוי, עבר לי. בוא ניקח פה שמאלה. אני מת על ההנדלינג של האסטון הזאת. כרגע אני במקום חמישי, רביעי, אני לא יודע את מי עקפתי, שלישי. לא, הוא עקף אותי. הוא עקף אותי. אני לא... בוא הנה, תחזור הנה, אדון מוסטנג. אתם יודעים, אני מסתכל שנייה ואני רואה שלרכב יש 7 הילוכים וזה לא ריאליסטי בכלל. איך בדיוק 7 הילוכים? בפחות מ-300 קמ"ש? ועוד... לא יודע, אסטון מרטין? מה? איך 7 הילוכים? מה? איפה אתם? אני פשוט תקוע במקום הרביעי. אין לי... אני לא מצליח להתקרב אליהם כמעט. אוי ואבוי לי. לא, עקפו אותי עוד אחד. אוי ואבוי לי. דודי פורש, דודי. לא. לא, תיזהר, אוקיי. זה, אני לא נותן לך לעקוף אותי, אני רואה אותה במראה פה, היא רוצה לעקוף אותי. היא הייתה מתה. אין לי מספיק כוח לעקוף אותם עם הרכב הזה. הם נוסעים מהר מדי. לא מאמין. טוב, יש פה שורטקאט, אנחנו ניקח אותה וננסה לעקוף כמה אנשים בעזרתה. יש פה עוד אחד שלקח שורטקאט. בוא הנה למבורגיני. לא. יש לנו 1.5 קילומטר לסיום, האם אני אצליח לעקוף אותו? האם אני אצליח לעקוף אותו? לא, 1 קילומטר לסיום. 1 קילומטר לסיום. אני חייב לעקוף אותו, הקו הסיום אחרי הגשר. אני חייב לעקוף אותו. לא, זוז. או יאה. מקום ראשון של הרגע האחרון. אוקיי. אוקיי, מקום ראשון של הרגע האחרון, זה... אין לי מילים פשוט, אוקיי, אין לי מילים. זה קורה לי יותר מדי פעמים בסרטונים על המשחק הזה, שאני עושה פשוט סיומות כל כך צמודות פה. את האמת שזה די כיף. את האמת שזה די כיף שיש פה אתגר במשחק הזה, ושאני לא פשוט בורח להם ונעלם להם במרחק של חצי מסלול. אני לא יודע, בשבילי זה כיף, האתגר הזה שאני צריך להילחם על המקום הראשון ולא להיות בטוח בכמעט 100% כשאני לוקח אותו. זאת אומרת, רוב המרוץ הייתי במקום הרביעי-חמישי, זה מאתגר. יש לנו פה מרדף חם. לא, אני חייב להפסיק עם הבדיחה הזאת, די, זה כל כך גרוע, למה אני אומר... טוב, יש לנו כאן משימת הוט פורסות, זהו, זה נשמע הרבה יותר טוב עכשיו. אנחנו נעשה אותה. אני לא יודע מה הם מדברים, אין פה שוטרים בכלל. זה רק אנחנו פה. אוקיי, הדודג' הזאת נראה טוב.
נראית כזה מוזר מאחור, זה לא כל כך מסביר לי דודג' את האמת. זה נראה, לא יודע איך להסביר את הצורה של הרכב מאחור, אבל זה ממש לא דומה לדודג' וייפר. יכול להיות שבגלל שאין לה גג, אני לא יודע להסביר לכם את האמת את הסיבה לכך. אני כן יודע להסביר לכם שאני כבר במקום הראשון, וכרגע אין פה שוטרים, אני לא יודע למה הם קוראים לזה מיודף חם, אין פה אפילו שוטר אחד. או! או! אוקיי, אסטון מרטינס. תכלס, אני פשוט יושב ואפילו... אין לי מה להגיד, או ניידות. אני צריך לקחת פה שמאלה. אוקיי. באמת שאין לי מה להגיד, שקט פה מאוד. רודבלוק, ועברנו אותו חלק מאוד. דודג'ד רודבלוק, עוד 200 נקודות. מעולה, ואני מקום ראשון כרגע, ואף אחד לא ממש מאיים עליי יותר מדי, או. תראו מי הגיע פה לחגיגה. מה קורה איתך? המרצדס. וגם את, גברת ניידת, או, והפורש הגיע לפה. אני לוקח לכאן, להתראות, אני עובר כאן מלמטה. פחות בלגן, יותר טוב בשבילי. או, יש פה רודבלוק. טוב, אם מקום ראשון מגיעים אליי מאחור, יש שם פורש מגיע מאחור ועקפה אותי. ועוד אחת. לא. אוקיי. זהו עוד מהניידות האלה. לא, לכו. אני אומר, בוא נשתמש ב-EMP וננטרל את הניידת שם מלפנים. פספסתי את הניידת כי עקפתי את הניידת. הרכב הזה מהיר. איזה פגיעה. להתראות. צריך לצמצם בו, בוא נעיף את הניידת הזאת. לכי מכאן. ביי לניידת. אבל יש שוטרים פה בכל מקום. עוד רודבלוק, זה כבר נראה לי השלישי או הרביעי על המסלול הזה. כמה רודבלוקס יש להם? מה שהתפוצץ... הוא נכנס שם ברכב! אוקיי. אני אקח את זה, ואני אקח גם את השורטקאט הזאת, ואני לא היחיד שהחליט לעבור בה. מסוק הגיע לפה ואני לא אוהב את הרעיון, אני שומע אותו. אוי, ננעלו עליי, השתמש בג'אמר. כן, הנה המסוק, ידעתי ששמעתי אחד כזה. נשאר לי קילומטר אחד לסיום, המסוק מגיע לסיבוב נוסף. רגע הניצחון הזה שלי, ככה זה נראה לפחות. לא, ספייק סטפסיס. לא, הוא הולך לנצח. אומייגאב. הטורבו הזה הציל אותי. מה? מקום שני? אני לא... אני הייתי בטוח שהקפצ'ר הזה חציתי ראשון, מה? מקום שני... מה? אין לי מושג מה קרה פה עכשיו. איך הגעתי שני? אני ראיתי שעקפתי אותו, אתם ראיתם את זה? אני עקפתי אותו. עקפתי אותו עם הבוסט, אני גם דחפתי אותו לפינה, מה? איך? טוב, אז זאת סרטון מגיע לסיומו, הקרב פה היה צמוד מתמיד, במרוץ הראשון לקחנו מקום ראשון, במרוץ השני לקחנו מקום שני. זאת אומרת שאם היינו עושים עוד מרוץ, כנראה הייתי לוקח מקום שלישי. אני לא יודע, תחושה כזאת. בכל אופן, אני נורא מקווה שנהנתם, וכמובן לייק אם אתם נהנתם, מן הסתם שאתם תיתנו לייק. אם אתם רוצים עוד תוכן על המשחק הזה, אל תשכחו להגיד לי בתגובות, ואני אראה אתכם פה בפעם הבאה. יאללה ביי. ואל תשכחו להירשם.